בוקר טוב לכולם, היום אני הולך להציג את ממן שמס בקורס למידה עמוקה. במסגרת המטלה של הממן היו שתי שאלות. שאלה ראשונה התעסקה יותר בהסתברות, כלומר הפונקציה שלנו מקבלת גודל מסוים שאנחנו צריכים לדגום אה, את ההסתברות. distribution, כלומר זה ההסתברות, מערך שמכיל את ההסתברות בין 0 ל-1, כל אחד מהפרמטרים. והסכום של כולם שווה לאחד וכולם חיוביים. ו-regard זה אומר שהגרדיאנט, לשמור את הגרדיאנט עבור טנזור, שמירה שעבור הנגזרת, אם נבדוק איזשהו קורלציה או משהו. אז מה יש לנו בשאלה אחת בעצם? היינו צריכים לבדוק קודם כל שהקלט של הדיסטריביושן תקין, כמו שכבר הסברתי, שהסכום שלו הוא שווה 1, וגם שכולם חיוביים וגדולים מאפס. מטרה לא להשתמש כמה שפחות בלולאות פור, ולעשות את הסכמה כמה שיותר מהר. בעצם היה מותר להשתמש בפור רק על האינדקס של הדיסטריביושן. לאחר מכן בניתי עם דיסק קאמסם את הסכום עד נקודה מסוימת, כלומר הוא סוכם את ההסתברויות עד לסכום של 1, כאשר ההסתברות הולכת וגדלה בכל פעם, בכל איטרציה של distribution הוא עולה באחד. יצרתי רשימה בגודל של סייז שקיבלנו, הכנסתי בה מספרים רנדומליים בין 0 ל-1, כלומר הסייז שלי בגודל 0 של 1 עם מספרים רנדומליים. לאחר מכן עשיתי בדיקה עם פונקציית where להכניס לכל אחד מהערכים לפי מה שרשמו במטלה. אם הוא קטן מדיסק נקודה קמסם אז הכנסתי לו את הערך 0. אם הוא גדול מהערך האחרון של דיסק קמסם אז הכנסתי לו את הערך 1 לפי את הערך של הספרה הגדולה, כאילו n בעצם, distribution של n. לאחר מכן רצתי באינדקס בין 1 לסוף ה-distribution, ובו אני בודק שהקלט נמצא בין לבין, כלומר בין הדיסק באינדקס האחד פחות, הוא יותר גדול, הוא נמצא יותר קטן מהדיסק קמסם הנוכחי. ולאחר מכן אני מדפיס, עושה פלט של הרשימה. כלומר, אני מדפיס את כמות הפעמים שדיסט קיבל X וכמה פעמים הוא קיבל Y. כאן לדוגמה מערך שרץ 10,000 פעמים ובודק את הקלט עבור distribution 0.1, 0.2, 0.7. כמו כן, ניתן לראות פה בניתי פונקציה אשר מקבלת מערך של גדלים של סייף, ולאחר מכן היא דוגמת לפי גודל הקלט ומדפיסה אותם אחד אחרי השני, כלומר על אותו גרף. ניתן לראות את זה פה שבעצם בפונקציה היא דוגמת כל אחד מהם לפי פונקציית MySampler, ובנוסף היא שמה לייבל על מנת שנזהה עבור כל אחד מהם מה כמות הניחושים שהייתה לו. היתרון של מה שבעצם אתה יכול להשתמש פה זה שהגודל שלך משתנה בין 10, אתה יכול להכניס כל פעם קלט אחר וזה יעבוד. שאלה מספר 2 עוסקה יותר בקלאס של MyScalar. היינו צריכים בעצם לבנות איזשהו מודל שבו אנחנו יכולים לעשות נגזרת, כלומר של מספר אובייקט ששייך למחלקה. בעצם זה סוג של מבנה נתונים שבו אנחנו צריכים לשמור את הערך הנוכחי של כל אובייקט, מה הגרדיאנט שלו ואיזה הערות יש לו. על מנת לעשות את המשימה עם הפרנט, כלומר כל אחד יש לו אב אחד קדמון. לעומת זאת הוספתי פרנט 2, כלומר שיש לו שתי הורים, כלומר אם אני עושה פעולת חיבור או כפל, אז למקדם שלי יש שני הורים ואני רוצה לשמור את שניהם על מנת לעשות את הפונקציה, לחשב את הפונקציה. פעולת add, כלומר היינו צריכים גם להכיר אותה, כלומר לבדוק שבאמת היא מתקיימת. המחלקה אומרת פונקציות add, כפל, חיבור
לן, אקספוננט, לוג, קוסינוס, סינוס אה, וסקלר בודד, כלומר שהוא לא שייך למחלקה. פעולת עד קודם כל בודקת אם האיבר השני שייך למחלקה, אם כן, אז צריך לעשות לו שני אבות, אחרת אני יוצר מחלקה חדשה עם שני אבות, אחרת אני יוצר מחלקה אחת, פשוט בגלל שהוא ערך פשוט, רק מוסיף ל-value את הערך, והנגזרת נשארת רבה אחד. אותו דבר גם עבור הכפל, קודם כל בודק אם הוא שייך למחלקה אחרת לא, ואחרי זה ממשיך הלאה. כמו כן עשיתי פונקציה של פאו שבודק, שעושה כפל בחזקה של המחלקה עצמה, בודקת שהכל מתקיים, אותו דבר גם עם אקספוננט ולוג. בעצם מה שהיה הקושי העיקרי פה זה בעצם לעשות את הפונקציה get gradient, שה-get gradient שלנו הוא תלוי, הוא צריך לבדוק קודם כל זה בצורה רקורסיבית, לבצעות חישוב של כל הרקורסיות מהנכד או מהעלה עד לאבא שלו, לאבא הקדמון, שהוא מי סקלר הפשוט ביותר, כמו a שווה מי סקלר של 2, כלומר לעשות בדיקה מהסוף להתחלה, כלומר אנחנו מתחילים מהמקרה הכי מורכב ואנחנו שמים לו את הערך גזרות שהוא שווה 1 בתור ההתחלה, כלומר שאם אני גוזר DC ל-DC או פונקציה מורכבת לעצמה, זה תמיד יקבל 1, וככה ממשיכים ועולים בעלה עד שמגיעים לעלה הראשוני, ולאחר מכן חוזרים חזרה. כמובן שכל הזמן הגרד גרף שלנו מתעדכן, כלומר הגרף שלנו מתעדכן, עושים בדיקה שבאמת הערך קיים או לא קיים בפונקציה, אם הוא לא קיים אני מוסיף אותו, אם הוא קיים אני רק מעדכן אותו, כלומר הסלף גרדיאנט שלי תמיד מתעדכן, אין איזשהו בעיה, כלומר כל פעם שיש לנו איזשהו פונקציה יכול להיות שיש לאב קדמון משותף, ואז אנחנו רוצים שבעצם הוא יתאחד לאחד. פה בעצם כשאני עושה עם סלף הוא שומר את המיקום שלו ועושה בדיקה שהוא באותו חמילון והוא קיים. הגרף סלף כל הזמן הוא מתעדכן, ובסוף מה שאנחנו מחסירים זה את הגרף שמכיל את כל הנגזרות הרלוונטיות. כלומר כל פעם אני עולה במעלה של העט ומסיים. תודה.